חובות הלבבות, שהוא כותב שבלת מזכה הרבים, זה לא יתואר ולא ישוער, אפילו יהיה צדיק הכי גדול בעולם, הוא אומר, לא יגיע לכתפס קצהו של מלת מזכה הרבים. למה זה, כל אחד שעושה זה גם שלו, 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 ודורות, דורות, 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 זה משהו שלא נתפס. ואנשים חפשו לעשות איזה מצווה, הלו, כמה מצוות שלא תעשה, זה לא יהיה כמו שפעם אחת תביא יהודי אחד לשיעור תורה. פעם אחת תתפוס יהודי אחד ותגיד אשתך שתדבר עם אשתו לחזק אותם בטהרת משפחה. פעם אחת תחזק אותו בשמירת שבת, תגיד לו, בוא תעשי איתי שבת, היא טעמה, זה טעמה של שבת, תאמור רוג את טוב השם. פעם אחת, לא יותר מזה. ואנשים מפחדים מה הוא יגיד, ואם הוא יגיד, ואיך הוא יגיב, תגיד לו, הוא ינשח אותך, הוא ירביץ לך, מה יכול להיות? מה אתה מפחד? ברוב המקרים זה נגמר אחרת. תראו לעצמכם שמה שסיפר הרב שיטרית ביום חמישי, שהרב עובדיה דופק בדלתות של אנשים, כי הבלנית אמרה לו שבשכונה שם, באותה שכונה, לא באות למקווה, ואז הוא דופק בדלתות של אנשים חילוניים, דלת, דלת, עם הרב זולטי ביחד, הולך ודופק דלתות, ואומר להם הרב, סליחה הרב, סיפר את זה הרב אדיר, שם ישמור אותו. גברת, מקווה. מסביר להם את החומרה של העניין, אחרי כמה זמן התקשרת הבעלית, אומרת לו, תביא לי עוזרת, אין מקום, אי אפשר להשתלט פה. הרב דופק בדלת, אחד בא אליו לשיעור, הרב דיבר ברעת, הברעה הנוראה של הטלוויזיה והמכשירים עצמאים, אז אחד ניגש אליו אחרי השיעור, והרב, אתה זעזעת אותי, אבל אני לא יודע מה לעשות, אשתי לא רוצה לצאת, תביא לזה מהבית. לא רוצה? טוב. יש למישהו פה אוטו? תיקח אותי אליו הביתה. לא, הרב, לא פתאום. הוא התקשר לאשתו, אומר לרב, מגיע, מה אתה את המשתיות שלך? הוא דופק בדלת, היא פותח לה, זאת אומרת, היא מתעלפת. לגברת, תדעת איזה מעלה יש לך? את אישה חשובה. את מהנשים הגדולות ששולחת את בעלי ללמוד תורה. איזה צדיקה, את אשראי באשר חלקך. את יכולה לברך אותי? אתם שומעים מה שזה? אבל תדעי לך, חבל. יש לך בית מכשיר כזה תמה. זה מורס את הכל. יש לך פה ילדים קטנים, רואים? הרב, אני לא רוצה את זה, שיוציאו את זה עכשיו. באותו רגע הורידו את המכשיר מהבית, אמרה לו, טוב, מחר, אמרה לו, מחר, עכשיו. מחר זה מאוחר. באותו רגע הוציאו. לא נתפס, כאילו אתה, מה אתה גדול דור, אתה, מישהו אחר יתעסק בזה.